רפי, מושך ניירות הטואלטיקה, בבקשה. כן, רפי, בבקשה, השידור שלך. כאן מושכים, כמו אתם רואים פה, זה לא ישראל, מושכים, נכון רפי? נכון, מושכים פה. פה ברומניה, מותק תלמד, מה שנותנים, נהיים לוקחים, בדיוק. בדיוק, מה יש פה? אז הבנתם פה לוקחים. בבקשה. יאללה, להתראות. הלאה, אין לנו. יאללה, כולם בתור. איפה אני, הלו?